אחת הבעיות המרכזיות בעולם המחלות הזיהומיות היא חיידקים שמפתחים עמידות לאנטיביוטיקה. מקרים של חיידקים עמידים לאנטיביוטיקה גורמים בממוצע ל-20 נפטרים ביום רק בישראל. במחקר שלי עבדתי עם בקטריופאז'ים. בקטריופאז'ים, או בקיצור פאז'ים, הם וירוסים שתוקפים באופן ספציפי חיידקים, והם בין הפתרונות המהפכניים והמובילים לבעיית החיידקים העמידים. במעבדה שבה אני חוקר, אנחנו מוצאים את הפאז'ים האלה שקיימים בטבע, מבודדים אותם, מאפיינים אותם ומכינים אותם לטיפולים בבני אדם, בעיקר באותם מקרים שבהם החיידקים מפתחים עמידות לאנטיביוטיקה, ואין דרך אחרת לטפל בחולים. כדי לאפשר ולהרחיב את הטיפולים בפאז'ים, הקימה לאחרונה המעבדה את בנק הפאז'ים הישראלי הראשון, והוא כולל פאז'ים נגד מגוון רחב מאוד של חיידקים. כחלק מהמחקר שלי אני עובד על פאז'ים לאחד מהפתוגנים העמידים והמסוכנים ביותר, חיידק הקלבסיאלה פנאומוניה, שבשנים האחרונות אנחנו רואים זנים שלו שעמידים לחלוטין לכל האנטיביוטיקות. בבנק הפאז'ים יש לנו מעל 40 פאז'ים נגדו, שאת חלקם אני אישית מצאתי, מה שמאפשר לנו להרחיב את הטיפולים בבני אדם ולהציל את חייהם של אלו שנדבקו בזנים עמידים של החיידק. בנוסף להרחבת בנק הפאז'ים הישראלי, עבדתי על פיתוח של שיטות חדשות לבידוד של פאז'ים. השיטות הקיימות כיום מאפשרות לנו לסרוק נפחים יחסית קטנים של דגימות לנוכחות של פאז'ים. כדי להרחיב את בנק הפאז'ים הישראלי ואת טווח התרפיה הפאז'ית בכלל, פיתחנו שיטות חדשות ויעילות הרבה יותר לבידוד הפאז'ים, שבאמצעותה נוכל לסרוק נפחים עצומים עד מיליוני ליטרים של דגימות לנוכחותם של בקטריופאז'ים. כעת, עם סיומו של המחקר יש לנו מאגר פאז'ים רחב מאוד המכסה 100% מזני הקלבסיאלה, הן המעבדתיים והן הקליניים שנבדקו. הכיסוי הרחב הזה מעלה משמעותית את הסיכוי שנוכל בעתיד, עם הגיעו של חיידק קלבסיאלה עמיד מהמעבדות הקליניות, להתאים לו פאז' ולהשתמש בו בטיפול.